and gentlemen, Rami Youssef. גם התוכנית הקומית המשפיעה ביותר בארצות הברית אינה יכולה לחמוק לאורך זמן מהמלחמה בעזה. אמש היה זה רמי יוסף, שחקן וקומיקאי ממוצא ערבי, שהביא את עזה אל מונולוג הפתיחה. Please stop the suffering, stop the violence. Please free the people of Palestine, please. And please free the hostages, all the hostages, please. הקריאה לשחרור פלסטין לצד הקריאה לשחרור החטופים בתוכנית Saturday Night Live, אשר משודרת ב-YES ובסטינג פלוס, זכו לאהבת הקהל, והוא הריע לשתיהן. התרבות הפופולרית האמריקנית כבר אינה חוששת לעסוק במלחמה. בשבוע שעבר היה זה ג'ו רוגן, ההסקטאי השמרן שלו יותר מ-11 מיליון מאזינים. הוא בחר בקו תקיף במיוחד כלפי ישראל, רחוק מהאיזון שאותו ניסה לשמור רמי יוסף. Then you're saying that genocide is okay as long as we're doing it. And that is what we're saying. And if you're saying that from a perspective of someone who literally went through the Holocaust, or your people, your tribe, went through the fucking Holocaust, and now you're willing to do it? הוויכוח חוזר בימים אלה לזירה הפוליטית בעקבות החלטת הממשל לספק לישראל ציוד צבאי במיליארדי דולרים למרות הביקורת על פעולות צהל. The Netanyahu government continues to rebuff the President of the United States time and time again, ignores reasonable requests, and what do? We say we're going to send more bombs. ביידן חוטף לא מעט ביקורת מהאגף השמאלי במפלגה שלו בגלל ההחלטה, והביקורת מגיעה גם מהצד הרפובליקני, שם חושבים שהוא קשוח מדי עם ישראל. אחד מחברי הקונגרס לא היסס להציע השוואות היסטוריות. We should be spending a dime on humanitarian aid. It should be like Nagasaki and Hiroshima. Get it over quick. מאוחר יותר טען חבר הקונגרס כי דיבר באופן מטאפורי. נתן גוטמן, וושינגטון.